אני ילידת פראג, צ'כיה, ונסענו לחג הפסח לעשות פסח עם סבא שלי וסבתא שלי בסלובקיה, בכפר שקוראים לו נרה, סטרשקינת פופרגון בסלובקית. סבא וסבתא שלי היה להם 15 ילדים, אז אתם יכולים לתאר לעצמכם איזה ליל סדר היה לנו. שולחן ארוך, ילדים מסביב, וקוראים את ההגדה. מה נשתנה הלילה הזה? אבל עוד מעט ישתנה הלילה הזה. והנה, פתאום, דפיקות בדלת, דפיקות חזקות, חזקות, חזקות. עצרנו את הנשימה, מה זה? מה זה? באמצע ליל סדר, דפיקות בדלת, חזקות. נכנסו איזה, אני חושבת שהיו שלושה ז'נדרמים. ז'נדרמים זה אלה שוטרים סלובקים. גם הם היו מאוד מאוד אנטישמים. וראינו מיד שמכאן לא יצא טוב. הם נכנסו ומיד הקריאו רשימה של גברים צעירים שהיו במשפחה, שצריכים ללכת איתם למחנה עבודה. ביניהם היה שם של אבא שלי, לודוויג צולמן, אליעזר צולמן. אמא שלי הייתה אז בהיריון, ואף על פי שלא ידעו שמחנות עבודה הם בעצם מחנות מוות, מחנות השמדה, אבל הרגישו שזה מאוד לא טוב. אמא נעמדה, היה מין תנור כזה, הייתי ילדה בת שש, אבל אני זוכרת את זה, נעמדה ליד התנור, והרגישה לא טוב, והיא אומרת, בבקשה, תשאירו אותם עד הבוקר. אני רוצה לתת להם צידה לדרך, לאפות משהו, לעשות בשלגן אמצס. אתם יודעים מה זה? מצה מטוגנת. לעשות משהו. והשאירו, הם השאירו אותם עד הבוקר. או איזה ארבעה, חמישה. אבא שלי ועוד איזה ארבעה גברים צעירים. בבוקר אכן הלכו עם התרמיל על הגב. הלכו, התייצבו. התייצבו למקום האיסוף שמשם לקחו אותם למחנה ריכוז. למה אתם חושבים שהלכו? למה בעצם לא ברחו? למה בעצם לא התחבאו? מה אתם חושבים? יכלו לעשות את זה? לא יכלו לעשות את זה. כי אז היו לוקחים את כל המשפחה ושופטים אותה. ומאז שלקחו את אבא, שלוש שנים לא ראיתי אותו. הוא היה באושוויץ, בירקנאו. צעדת המוות בחזרה, אבל את זה אני עוד אספר לכם. עכשיו, אחרי ליל הסדר, נסענו לקז'מרוק, שזו עיר ליד הכפר הזה שהסבא וסבתא היו גרים, ואסור היה לנו להסתובב, כי אסור היה לנו בכלל לחיות, כי גם אותנו רצו לקחת. והדודים שלי, הם עדיין היו מה שנקרא אז וירצ'אפט וישטי. זאת אומרת, הם היו חיוניים לכלכלה של המקום. ולכן הסתתרנו אצלם. אז תראו לכם ילדה בת שש, כשדופקים בדלת או מישהו נכנס מתחת למיטה, מאחורי ארון, בתוך ארון, במרתף, ומסתתרים. מפחדים כל רגע שיתפסו אותנו, וישלחו אותנו, יתפסו אותנו. מאבא כמובן לא שמענו שום דבר. וכך עברו שבועות, עברו חודשים, אמא שלי ילדה בבית, ואני רואה את זה לנגד עיניי, תינוקת קטנה, מאוד קטנה, שלא שרדה. אחרי כמה ימים היא נפטרה. ראיתי איך שהכניסו אותה לתוך קופסה של, כמו קופסת נעליים, ולקחו אותה לבית קברות, לקבורה.
ב-44, אני מספרת את זה בסמוך למה שקרה לנו שהתינוק נפטרה, כבר את כל היהודי בסלובקיה לקחו למחנות ריכוז. כך שהיינו צריכים למצוא פתרון, להיכנס, להתחבא באיזשהו מקום. ואכן הדוד שלי, שזה היה בית שלו, היה לו איזה מכר גוי סלובקי, שהוא היה חוטה ביצים, והוא גם שמר על איזו גינה ענקית, גינה גדולה, ובתוך הגינה היה מחסן, מחסן כלים של הגינה, של אותה גינה. והדוד ביקש שיקחו אותנו. היינו 11 איש. בהתחלה הייתה לי גם סבתא שם, אמא של אבא שלי. הלכו הדודים ועוד כמה אנשים כבר הלכו לבונקר הזה. קראנו לזה בונקר, זה היה מחסן כלים. מאוד קטן, איך להגיד לכם? משהו מאוד קטן. נגיד מהווילון שם עד לכאן, 11 איש. עכשיו תראו לעצמכם, אם התינוקת הזאת, שאימא שלי ילדה, הייתה שורדת, יכולנו ללכת לבונקר. איך יכולנו? לא היינו יכולים. ולהרוג אותה בוודאי לא היינו יכולים. אנשים בוודאי לא היו מוכנים לזה, וזה מובן מאליו. אז הקדוש ברוך הוא, מסתרות דרכי השם, הקדוש ברוך הוא עשה מה שהיה צריך לעשות. אמא שלי ואני היינו עדיין שם אצל הדוד וגם סבא יצחק גולדמן. והדוד רצה שכולנו נלך לבונקר. אז הסבא אמר, יהודי בן 84, 85, אני אלך להסתתר? מה, אני עשיתי רע למישהו? אני לא הולך, אני נשאר. אז אמא שלי לא ידע מה לעשות, הסבא נשאר. לא ידע מה לעשות. עכשיו סבתא שלי, שהאימא שלי, אבא שלי, הייתה כבר בבוקר. והיא אמרה, עם לידושקה, קראו לי לידושקה, אני לאה, אבל לידושקה קראו לי אז, לא תבוא לבונקר, אני יוצאת, הסבתא אמרה, אני יוצאת. והיה שם בחור צעיר, שהוא גם היה מהמשפחה, שלחו אותו לבית הזה של הדוד, שיביא אותי. וכך הוא הגיע, ואמר שסבתא או ממה שלי יוצאת, אם אני לא מגיע. אז אני הלכתי ואימא שלי הלכה. והסבא נשאר עם בת אחרת ובעלה, ולקחו אותם ישר לבלשוב, ואנחנו שמענו מאנשים שהיו שם ושרדו, שהוא היה צריך בעצמו לחפור את הבור, ואז ירו עליו והוא נפל לתוך הבור. ואנחנו היינו בבונקר, איך שורדים חודשים ארוכים במחסן, מחסן כלים, 11 איש, שוכבים אחד על יד השני, אחד על יד השני, בלילות. ביום אסור לצאת, כי מעבר לחומה, מעבר לקיר הזה של הבונקר, הייתה מין תחנת כוח, חשמל, משהו כזה, ושם הייתה עמדה של הגרמנים. והגרמנים פטרלו כל הזמן, למעלה למטה, למעלה למטה. שמענו את המגפיים שלהם. כל פעם שהם עברו לידינו, עצרנו נשימה. פחדנו לנשום. פחדנו לנשום. אתם מתארים לעצמכם פחד של ילדה, אז הייתי כבר בת 8, שאסור לו לנשום. כי מי יודע מה יקרה? מה אם לא היה לנו? אוכל בקושי. יצאנו לצרכים, יצאנו לגינה רק בלילה. אסור היה לצאת ביום, רק בלילה יצאנו.
כך עבר עוד יום ועוד יום, הביאו לנו אוכל, הגוי שלח את הבת שלו, שהביאה לנו סיר מרק ולחם. זה מה שאכלנו בחודשים הראשונים. יותר מאוחר היו איתנו בדודתי, היא הייתה אז בת 18, עם חברה שלה, שהיא גם הייתה איתנו בבונקר, יצאו למקום איפה שהיה איזה כפר שגר שם יהודי, שהוא היה כמו, זאת אומרת, הוא חי בתור גוי, והוא שלח לנו קצת אוכל. וכך עברו החודשים עם הפחד הזה. מה עושות? הייתה לי שם חברה, שהיא גם הייתה במשפחה, ילדה בגילי. מה עושות שתי ילדות בבונקר? אין צעצועים, אין בובות, אין... מה נעשה? אני אספר לכם מה עשינו. גם עשינו לנו בובה מסמרטוטים. עשינו לה את הראש, קשרנו אותה פה, זה היה ראש, גוף, רגליים. שיחקנו עם הבובה, אבל גם שיחקנו במשהו. הגברים היו הולכים עם, כמו אימונית, איך קוראים את זה? טפלטי? שהיה לזה כפל בו. והיה לנו פשפשים, והפשפשים נכנסו לתוך הכפל של המכנסיים של הטרנינג. אבל זה היה טרנינג עם גומי ומין מקום כזה שהם נכנסו. ואנחנו, שתי הילדות, מה להגיד לכם, הוצאינו את הפשפשים. גם זו הייתה תעסוקה לילדות, לילדות קטנות. וזהו. וכך יום אחרי יום, שבוע אחרי שבוע, כך עברו חודשים, ועד שהגענו ל-45. ואז יום אחד אנחנו פותחים לאט לאט את הדלת, ואנחנו רואים שהגינה הזאת, זו הייתה גינה ענקית, שהגוי הזה שהחביא אותנו שם, הוא שמר על הגינה. ואנחנו רואים שהשלג אדום, מין אדום צהוב כזה. לא ידענו מה זה, מה קורה פה. אז אחד הבחורים יצא, אותו בחור שהביא אותי לבונקר, והוא הלך, לא ידענו לאן הוא הלך. ואז הוא חזר עם חייל יהודי שהיה בצבא הסלובקי והרוסי, ואמר, נגמרה המלחמה. הגרמנים ברחו והציתו את תחנת הרכבת שהייתה בקרבתנו. ולכן הלהבות השתקפו על השלג, ולכן ראינו את השלג בצבע כזה. זה היה מראה מדהים. הוא נכנס, טולי נכנס, הרים את החייל הזה על הכתפיים, אתם לא מתארים לעצמכם, נשקנו אותו, חיבקנו אותו. זה היה פשוט מדהים, פשוט מדהים. קראו לו קלינגר, אני לא יודעת בשם ראשון. וזהו, הגיע יום השחרור, יצאנו מהבונקר, כולנו הלכנו כמו סערורים עד שהגענו לבית של הדוד. ושוב, בבית של הדוד, היינו אצלם, כי אבא שלי לא היה. הסבתא שהייתה איתנו, שהייתה אימא של אבא שלי, אמרה, את תראי, היא אמרה לי אימא שלי, את תראי שהוא יחזור. את תראי שהוא יחזור. אימא שלי לא האמינה שהוא יחזור, אחרי כל כך הרבה שנים, 3 שנים, כל השנים של השואה. והייתי ילדה, שיחקתי בכל מיני דברים. אתם יודעים מה זה משחק הקלאס? אז כבר אז שיחקו בקלאס. אז אני שיחקתי קלאס. ככה, ניתרתי לי, הסתובבתי לשער של הבית הזה. זה היה שער גדול מאוד, ופרוסדור. ושם אני ככה, שם אני עשיתי לי את הקלאס ושיחקתי.
פתאום נפתח השער, נכנס בן אדם גבוה, לבוש איזה ג'קט קרוע, ומכנסיים עד פה, כי הכל היה קטן עליו. כשהוא רואה אותי, הוא מכסה את העיניים שלו, ורץ אליי, רץ לקראתי. ואני בורחת, חשבתי שזה קפצן. ואני צועקת לדודה שלי, רז'נני, זה קפצן פה. זה היו שתי דלתות בפרוסדור, הן פותחות את הדלת כדי לראות מי זה, איזו צעקה. ואבא שלי קראו ליוש, אליעזר ליוש. אז הם צעקו, ליוש הוא. אבא חזר, מחנה קיבוץ. וזה הסיפור. זה הסיפור שלי. אוהבים אותה, לאה. שמעתי את הסיפור הזה רק 100 פעמים. לא, 200 פעמים, ואני כל פעם מתרגש מחדש. טוב, תודה רבה, באמת ששיתפת אותנו. זה לא, זה יום שכל כך חשוב לזכור ולהתחבר. ותראו, אתם תהיו בעזרת השם חטיינים זקנים כמונו, ואז לא בטוח שיהיו עוד אנשים שיוכלו לספר לכם את הסיפור הזה בגוף ראשון. לפחות תוכלו להגיד לילדים שלכם ולנכדים שלכם, אנחנו שמענו. ראינו אנשים שהיו שם, זה אמיתי. כי מכחישי שואה זה אחד הדברים הכי נוראים שיש, וזה יגדל, ויגדל, ויגדל. אנשים יוכיחו שלא הייתה שואה, כי אף אחד לא יכול להאמין שכזה דבר היה. אף אחד לא יכול להאמין. אני רק רוצה באמת לסיים את הדברים האלה של אמא שלי בשלושת הצעדים הראשונים של 12 צעדים. חוסר אונים, מי לא היה לו שם חוסר אונים? מי לא היה במקום שבאמת חוסר אונים? חבל שאי אפשר היה להביא את סבא שלי, כל כך הרבה רציתי להביא את סבא שלי פה, אבל נפצח לפני כמה שנים. הצד השני, להאמין שבאמת אין דרך אחרת, אין דרך מילות אחרת חוץ מאלוקים, ורק הוא יכול לעשות משהו שאחרים לא יכולים לעשות, ואף אחד לא יכול לעשות. והצד השני באמת למסור לכוח יותר גדול. סבא שלי יצא מהשואה עם כל המחלות שאדם יכול לחלות בהן. אין מחלה אחת שכתובה בספר המחלות, ב-DSM או בכל סוג אחר של מרק וכל ספרי המחלות שלא היה לו. אגינה פקטוריס, ותוך כדי זה היה התקפות לב, ושנים אחרי זה הוא לקה בסרטן במעי הגס, וכשהוא יצא מהשואה, הייתה קבוצה של חברים מצ'כוסלובקיה, חברים שלו שהיו רופאים, והם אמרו לו, אל תבנה לך תוכניות להרבה זמן, כי עם המחלות שלך, מי ששרד את השואה, תגיד תודה ליום אחד. תגיד תודה ליום אחד שיש לך, אל תבנה תוכניות לתקופה ארוכה. אני זוכר שכשהוא היה ביום, כשעשינו ליום הולדת 80, פתאום הוא נזכר, הוא אמר, את יודע מה? הוא אומר לי, איתן, אני חושב שאף אחד מהרופאים האלה לא חיים. נכון, כל הרופאים... כל הרופאים נפטרו, כן. הם היו בריאים דרך אגב, כולם נפטרו, הם לא עבוד משהו עבר. בגיל 97, הוא היה צלול לחלוטין, הוא נפטר בין 97 לבין 98. זאת אומרת שהוא אמר לנו, תדעו לכם, אף אחד לא יקבע לאף אחד מה יהיה. שיתפלל, שיתחבר לאלוקים, ואלוקים ייקח אותו לאן שאף אחד אחר לא יכול לקחת אותו. אז תודה רבה עוד פעם אמא, תודה רבה לכולם, ואוהבים אותך. אוהבים אותך.